סליחה, אתה יודע אם האוטובוס עובר כאן הרבה? כן, האוטובוס עובר כאן כל 10 דקות. תודה. אני מחכה לאוטובוס מספר 5. גם אני מחכה ל5. לאן את נוסעת? אני נוסעת למרכז העיר. ואתה? אני עובד שם, במרכז המסחרי. קוראים לי דניאל. נעים מאוד, דניאל. אני שרון. נעים מאוד שרון. זה הגעת לפה לאחרונה? כן, עברתי לתל אביב לפני חודש בלבד. אז את עוד לומדת את הקווים של האוטובוסים? נכון, לפעמים זה מבלבל עם כל המספרים. אפשר להוריד אפליקציה. היא עוזרת לדעת מתי האוטובוס בא. רעיון מצוין, תודה. איך קוראים לאפליקציה? קוראים לה מוביט. מאוד קלה לשימוש. הוריד אותה אחר כך. יש שעות שרק בהן האוטובוס מגיע? לא, לאורך היום יש מלא אוטובוסים בקו הזה. זה טוב לשמוע, אני תמיד חוששת לאחר לעבודה. הבוס שלך מבין אם מאחרים בגלל התחבורה? כן, הוא מאוד נחמד. כולם מגיעים באוטובוס. בתל אביב כולם נוסעים בתחבורה ציבורית. יש לך מושב מועדף באוטובוס? כן, אני אוהב לשבת ליד החלון ולראות את הנוף. גם אני, במיוחד בימים יפים כאלו. זה באמת יום יפה. השמש נעימה היום. כן, מזג האוויר ממש מתאים לטיול רגלי. יש כאן פארק קרוב. לפעמים אני הולך לשם. לא ידעתי. אולי אבקר שם בסוף השבוע. כדאי לך. יש גם בית קפה קטן ליד. אני אוהבת קפה. תודה על ההמלצה. בשמחה. הנה האוטובוס שלנו מתקרב. נהדר. תודה ששוחחת איתי, דניאל. בכיף שרון. נסיעה טובה. שלום, דניאל. איזה ים יפה היום. שלום יעל. נכון, אבל תראי את העננים. כן, פתאום שמיים מעוננים. מזג האוויר משתנה מהר. ממש. בבוקר היה שמשי וחם. עכשיו קצת קריר. שכחתי את הסוודר בבית. אני תמיד לוקח מעיל קטן, ליתר ביטחון. רעיון טוב. בתל אביב גם בקיץ לפעמים יש רוחות. נכון, במיוחד בערב ליד הים. הגוף שלי לא מספיק להתרגל לחום ולקור. גם אני. קור במפתיע זה אף טעם לא נעים. לפעמים יורד גשם פתאומי בלי התראה. קרה לי אתמול. הגעתי הביתה רטוב לגמרי. איזה ביש מזל. שמת לב שיש תמיד קשת אחרי הגשם? כן, זה נכון. אני אוהב לראות קשת בענן. אני מצלמת אותן בשביל אמא שלי. איזה רעיון יפה. גם היא אוהבת קשתות? מאוד. היא גדלה בגליל, ושם יש הרבה גשם. אני הייתי בגליל רק פעם אחת. בחורף. אז אתה יודע איך זה. משוגע עם הגשם והשמש. נכון, בדיוק כמו העיר היום. אתה חושב שירד גשם בהמשך היום? קשה לדעת. מזג האוויר בלתי צפוי לגמרי. יש לך מטריה בתיק? לא, שכחתי. מקווה שלא אצטרך אותה. אני יכול לחלוק את המטריה שלי אם ירד גשם. תודה, דניאל. אתה ממש ג'נטלמן. בשמחה. מה דעתך על השמש שיצא שוב? מוזר. פתאום הכל מואר. מזג אוויר הפכפך. בישראל הכל קורה מהר. אפילו במזג האוויר. זה נכון. לפחות תמיד יש על מה לדבר. נכון? ובינתיים אפשר להמשיך לטייל. שלום, אתה גם שכחת משהו בסופר? כן, נעמי, שכחתי לקנות חלב. ואת? שכחתי לחם וגבינה. זה קורה לי הרבה. גם לי. תמיד אני זוכר רק ביציאה. איזה חלב אתה אוהב? יש הרבה סוגים כאן. אני בדרך כלל קונה חלב 3%. הילדים אוהבים. הבנתי. אני אוהבת חלב דל שומן. אתה גר קרוב לסופרמרקט הזה? כן, אני גר ברחוב הרצל. ואת? אני גרה ברחוב בן יהודה, ליד הפארק. מקום נחמד, נכון? יש בו הרבה עצים. כן, אני אוהבת לטייל שם אחרי העבודה. אני בא לפעמים עם הילדים, נשחק בכדור. איזה כיף. כמה ילדים יש לך? יש לי 2, דני ומאיה. רוצים עוגיות? שכחתי גם עוגיות. עוגיות זה תמיד טוב. במיוחד עם קפה. נכון,
אני אוהבת קפה עם עוגיות בבוקר. אני שותה קפה רק אחרי הצהריים. איזה עוד דברים שכחת היום? סתם, אני חושב... שכחתי תפוחים. תפוחים? גם אני אוהבת תפוחים ירוקים. אני אוהב אדומין. הילדים אוהבים כל סוג. אתה חוזר פנימה או שתחזור מחר? אני חושב שאחזור עכשיו. זה לא רחוק. גם אני. לא נעים לחזור מחר שוב. לפעמים עדיף להכין רשימה לפני קניות. נכון, אבל אני תמיד שוכחת לכתוב. אולי נעשה רשימה יחד בטלפון. רעיון מעולה, נוכל לשלוח אחד לשני. כן, ככה לא נשכח כלום. יום טוב, נעמי. יום טוב איתן, להתראות בפעם הבאה. בוקר טוב. את נראית עייפה. נסיעה ארוכה, בוקר טוב. כן, לא ישנתי כמעט בלילה. גם אני בקושי עצמתי עין. איזה קטע, למה לא ישנת? היה לי הרבה רעש מחוץ לבית. ואת? הייתי צריכה לארוז למהלך הנסיעה. נסיעה ברכבת תמיד מרגיעה אותי. אותי זה קצת מקשה להירדם, עם כל התזוזות. לפעמים הנוף עוזר לי להירגע. חלונות גדולים, הרבה ירוק. זה יפה. נוסעים לתל אביב, נכון? כן, אני פוגשת חברה שם. ואתה? עבודה. יש לי פגישה חשובה במרכז. איך אתה מתמודד עם חוסר שינה? שותה הרבה קפה בבוקר. זה עוזר קצת. אני שותה תה. קפה עושה לי לחץ. לפעמים אני מנמנם קצת ברכבת. זה מסוכן לפספס תחנה, אבל... נכון, תמיד מפחדת להירדם ולפספס. אתמול ניסיתי לעשות נשימות עמוקות. שמעת על מדיטציה? זה טוב לשינה. כן, אבל קשה לי להתרכז. אני שם אוזניות ומאזין למוזיקה שקטה. איזו מוזיקה אתה אוהב? בעיקר ג'אז או פסנתר. זה מה איתך? אני אוהבת שירים בעברית. זה נעים לי. רוצה לשמוע יחד עכשיו? רעיון טוב. זה יכול להרגיע אותנו. אולי אחר כך נרגיש יותר ערניים. מקווה שכן. יש לי יום ארוך לפני. גם לי. נחזיק מעמד ביחד. בהצלחה לנו. לפחות הנסיעה נעימה. בהחלט. שיהיה לנו יום טוב. שלום דוד. גם לך הפסקת צהריים נראית קצרה מדי? שלום מיכל, כן, זה מאוד קצר בעיניי. אני מרגיש שאין לי מספיק זמן לאכול בשקט. נכון. אני תמיד ממהרת לסיים את האוכל. לפעמים אני לא מספיקה אפילו לשתות קפה. גם אני. אני מתגעגע לארוחות צהריים רגועות. הגעתי במיוחד מוקדם היום, וזה לא עזר. ניסית להביא אוכל מהבית? זה לפעמים מהיר יותר. כן, אבל אפילו לחמם את האוכל לוקח זמן. המסעדות כאן יקרות ועמוסות. זה גם לא עוזר. אני מתלבטת כל יום איפה לאכול. אולי ננסה לאכול יחד מחר. ככה נרוויח זמן. רעיון טוב. מה תרצה להביא? אולי סנדוויצ'ים? כן, סנדוויץ' וירקות נראים לי מצוין. ואפשר לקנות שתייה ליד. אני אכין משהו מהבית ואשתף אותך מחר. מה אתה בדרך כלל אוכל בצהריים? אני אוהב דגים, אבל במשרד זה מסובך. נכון, יש ריח חזק. עדיף אולי קוסקוס או פסטה? רעיון מעולה. קוסקוס הולך מעולה עם ירקות. אז מחר בצהריים, קוסקוס וסנדוויצ'ים. זה נשמע חגיגה. נקווה שנוכל לשבת בחוץ. יש כאן כמה ספסלים נוחים מתחת לעץ. ואולי סוף סוף נספיק גם לנוח קצת. הלוואי. לפעמים אני חושבת שצריך הפסקה ארוכה יותר. גם אני. זה יעזור להרגיש רעננים כל היום. נכון, אחרי ארוחה קצרה אני עדיין עייפה. אולי כדאי לדבר עם שירה מההנהלה על ההפסקה. רעיון טוב, היא בטח תבין אותנו. אז מחר נפגש כאן בכניסה. נראה מה אפשר לשפר. מעולה דוד, שיהיה לנו יום נעים ועד מחר. יום טוב מיכל, נתראה בהפסקה הבאה. שלום דניאל, כמה זמן לא ראינו את הסרט הזה? נכון שירה,
לא סיימנו אותו בכלל. אני זוכרת שעצרנו אחרי חצי שעה בערך. כן, בדיוק, כשהם נסעו לתל אביב. היה קטע יפה עם הים, נכון? כן, אני אוהב לראות את חוף תל אביב בסרטים. למה לא המשכנו לראות אותו אז? אני חושב שמישהו יתקשר אליי. אולי נמשיך לצפות בו השבוע. רעיון טוב, אני זמין ביום חמישי. אז נוכל להכין פופקורן ולראות יחד. אני אוהב פופקורן עם מלח. מה איתך? אני מעדיפה מתוק, אבל מוכן לנסות את שלך. אולי נביא גם שתייה קלה. כן, אני אביא מיץ תפוזים. מושלם. את זוכרת את שם הסרט בכלל? משהו עם אהבה ברחוב, לא? כן, אהבה בשוק הכרמל, זה היה. צחקתי על הסצנה הראשונה, מלאה טעויות מצחיקות. השחקנים היו ממש טובים, במיוחד הראשי. לדעתך הסרט נמשך שעה וחצי בערך? כן, משהו כזה. לא סרט ארוך. נקווה שלא נצטרך להפסיק באמצע שוב. הפעם אני שם את הטלפון על שקט. ואני אבוא, בלי שום עיסוקים. איזה יופי, לחכות ביחד עכשיו. נכון, את מי אנחנו מחכים בעצם? אנחנו מחכים לרונית. היא מאחרת קצת. רונית תמיד מביאה עוגיות טעימות. מפגש טוב, בלי הרבה אנשים מסביב. נכון, הרחוב בחוץ לא כל כך רועש היום. נעים לדבר בשקט ולזכור רגעים יפים. אני שמחה שאנחנו יחד כאן, זה כיף. שלום דני, יש כל כך הרבה מסעדות כאן. שלום מיין, כן, קשה לבחור פה מה לאכול. אתה מרגיש לפעמים אותו דבר? אני תמיד מתלבטת. בטח, אני גם לא יודע מה בא לי היום. יש כאן חומוסייה טובה בפינה, ניסית? כן, אני אוהב חומוס. אבל אולי בא לי משהו אחר. אולי פלאפל? יש דוכן ממש ממול. פלאפל זה תמיד טעים, אבל זה קצת כבד לי עכשיו. אני מבינה. אולי אוכל איטלקי, יש פיצה ליד. פיצה רעיון טוב, אבל אכלתי פיצה אתמול. אז מה אתה חושב על סלט ירקות? זה קל וטרי. סלט רעיון נהדר, אבל אולי אפשר משהו חם גם. אני גם קצת רעבה. אולי נסתכל על התפריטים. רעיון טוב. בוא נראה מה מציעים בדוכן השווארמה. אני לא אוכלת בשר, אז שווארמה לא מתאים לי. נכון, שכחתי. יש גם דוכן שקשוקה מולנו. וואו, שקשוקה נשמעת לי ממש טוב. גם בעיניי שקשוקה טעימה. רוצה לנסות? כן, אבל אולי נחלוק, ואחר כך ניקח קינוח? מצוין, אני אוהב עוגת גבינה. את אוהבת? בטח, עוגת גבינה היא האהובה עליי. אז קבענו. שקשוקה ועוגת גבינה. מסכימה, תמיד קשה לבחור, אבל מצאנו פתרון. נכון, לפעמים צריך פשוט להחליט יחד. אני שמחה שיש איתך מי שיודע להקשיב. תודה מיה. כיף לדבר איתך ברחוב כזה שוקק. באמת נעים כאן, הרבה אנשים וריחות טובים. את חושבת שנצליח למצוא מקום לשבת? אני רואה שולחן פנוי ליד הדוכן. מעולה. ניגש לשם ונתפנק על האוכל שבחרנו. כן, אולי בפעם הבאה ננסה מסעדה אחרת. בהחלט. כל פעם נגלה משהו חדש יחד. שלום דני, מה שלומך היום? שלום רונית. אני בסדר, תודה. ואת? אני טוב, תודה. אפשר לשבת כאן לידך? כן, בוודאי. תשבי בבקשה. רציתי לבדוק משהו בטלפון. רגע. אוי, הסוללה שלי כמעט נגמרה. גם לי זה קרה בבוקר. הטלפון שלי כבוי. באמת? איזה צירוף מקרים. כן, כנראה שכחנו להטעין. יש לך מטען במקרה? לא, שכחתי אותו בבית. אין גם שקע קרוב אלינו פה בקפה. נכון, לא ראיתי אף שקע. היום אי אפשר בלי טלפון. מסכים איתך, אני כל הזמן בודק הודעות. גם אני. אני צריכה לשלוח הודעה לאמא שלי. אולי תשאלי את המלצרית אם יש מטען. רעיון טוב, אתקשר אליה אם הסוללה תספיק. אני מקווה שזה יעבוד. אם לא, נצטרך לדבר במקום להיות עם הטלפון. כן, לפעמים זה יותר טוב.
נכון. מתי פעם אחרונה פשוט שוחחת עם מישהו? זה קורה מעט לאחרונה. כולם תמיד עם מסך. יש בזה משהו נחמד, לדבר בלי הסחות דעת. הקפה פה גם מאוד טעים. כן, אני אוהבת את המקום הזה. האווירה שקטה. את באה לפה הרבה? לפעמים כשאני רוצה קצת שקט. אולי כדאי לעשות את זה לעתים קרובות יותר. כן, ובלי מטען נוכל לדבר יותר. אולי הסוללה נגמרה בזמן טוב אחרי הכל. נכון, יש תמיד צד חיובי לכל דבר. אז מה תרצי לשתות בזמן שהטלפון נח? אני אקח קפה להפוך. תודה, דני. שלום, דני. יום יפה היום, נכון? כן, יעל. ממש נעים בחוץ היום. איזה כיף היה בשוק. מצאתי לחם טרי. כן, גם אני קניתי גבינה שאני אוהב. אתה גם מרגיש שהסוף שבוע עובר מהר? כן, זה תמיד עובר כל כך מהר. רק התחלנו, וכבר מחר ראשון. אני מספיקה לעשות קצת מנוחה, אבל לא מספיק. רציתי לבשל היום, אבל הזמן טס. לי תמיד נדמה שיש יותר תוכניות מזמן. מה אתה עושה בסופי שבוע בדרך כלל? אני אוהב לטייל בפארק עם הכלב. איזה חמוד. איך קוראים לכלב שלך? קוראים לו מוקה. הוא קטן וחום. נשמע מתוק. גם הייתי רוצה כלב. למה אין לך כלב? הדירה שלי קטנה. אולי בעתיד. במקום זה, אני נפגשת עם חברות. טוב, זה חשוב להיפגש עם חברים. נכון, לפעמים אנחנו שותות קפה יחד. אני מעדיף לאפות עוגה ולשתות בבית. ויש לך זמן לאפות עוגה בסוף שבוע? לפעמים. הכי כיף לאכול עוגה טריה בשבת. נכון, אני אוהבת עוגת תפוחים. אני אוהב עוגת שוקולד. רוצה מתכון? כן, אשמח מאוד. תביא לי בשבוע הבא? בשמחה. אולי נוכל לאפות יחד. איזה רעיון טוב. טוב שיש חברים. נכון, במיוחד כשמזג האוויר יפה. הייתי רוצה שסוף שבוע יהיה ארוך יותר. גם אני. אולי יום אחד יהיה יותר זמן חופשי. בינתיים, נהנה מהשבת השמשית הזאת. כן, יעל, שיהיה לנו סוף שבוע נעים. בוקר טוב, דניאל. איך אתה מרגיש היום? בוקר טוב, מרים. אני קצת עייף האמת. גם אני. קשה לקום מוקדם ביום שני. נכון, אבל אני אוהב את ההליכה לעבודה איתך. גם לי זה עושה טוב. זה זמן שקט להתחיל את היום. היום יש הרבה פגישות במשרד? כן, יש ישיבה בבוקר, ועוד עבודה על פרויקט. יש לך פרויקט חדש? נשמע מעניין. כן, אנחנו עובדים על קמפיין לפרסום בעיר. איזה כיף, אני בטוח שתעשי עבודה מצוינת. תודה, דניאל. מה מחכה לך במשרד היום? יש לי דוח לסיים, ועוד מיילים מהבוס. לפעמים קשה למצוא מוטיבציה בימי שני. נכון, אבל אני חושב על הקפה במשרד. איזו קפה אתה אוהב לשתות בבוקר? אני אוהב קפה שחור חזק. ואת? אני שותה הפוך, עם מעט סוכר. זה מרגיע אותי. יפה. אולי נעשה הפסקת קפה יחד. רעיון מעולה. הפסקה משותפת מעודדת אותי. נכון, גם חברה טובה וגם קפה טוב. תגיד, דניאל, מה עוזר לך להרגיש מוטיבציה? אני אוהב להקשיב למוזיקה בדרך למשרד. איזה שירים אתה שומע בדרך כלל? שירים עבריים ישנים. זה מזכיר לי את הבית. אני אוהבת להקשיב לפודקאסטים בבוקר. המליצי לי על פודקאסט מעניין. יש פודקאסט על היסטוריה של תל אביב. ממש טוב. אשמח לנסות. תל אביב תמיד מעניינת. העיר מתעוררת כל בוקר, וזה נותן לי אנרגיה. נכון, זה יפה לראות את הרחובות בבוקר. מקווה שהיום יעבור בקלות ובשמחה. אני בטוח שכן. שבוע טוב, מרים. שבוע טוב, דניאל.